טוב חברים, אנחנו חוזרים כאן לסרטון נוסף עם החבר שלי אדם. אני יודע, הוא הכי טוב בעולם. הוא כמעט כל סרטון יופיע איתנו. אני הולך לבנות כאן למעלה מעבר סודי. לא, רגע, אבל אולי קצת יותר נמוך. כאן בערך. טוב, בואו נתחיל בבניית הבסיס. זה יהיה פרק על בניית החדר הסודי. אז כן, הוא לא יהיה כזה סודי. אני לא חושבת חדרים סודיים, אני באה אליך. אז כן, הנה אדם הולך לבוא לעזור לנו. זה בחדר שלי. נסיים אליי, נלך לישון. יאללה. לילה מוכרח, לא תחשוב. לא נסיים בקרוב, בטח יעברו עוד איזה כמה לילות. אוי לא. בחדר שלי. אם אתה עובר דרך הפורטל, אוי, לשניצייה, בוא. נו. ועכשיו תעלה לכאן למעלה, אתה תראה מעבר סודי. טאדה. אנחנו צריכים פה לפידים, תוכל להביא? אתה יכול לעזור לי כמו משחק הקודם. תוכל לעזור לי להציב את הבית? אתה יכול להביא לי כמה לפידים? להשיג לנו כמה לפידים? כן. מצטער. אז תוכל להשיג לנו? כן. תודה. תוכל להכין לי? כן, למה לא? אבל אולי מאוחר יותר, כי אני חייב לעבוד פה. כן, אז בואו נמשיך. אולי ננסה להפוך את האזור הזה ליותר יפה דרך הבלוקי קורץ האלה. סיימתי. המקום שלך מאוד יפה. אולי נבנה את זה עם כאלה. יאללה. בוא נסתכל על מה שעשית. 3, 4, וואו. בהחלט נראה יפה. מגדל. גם לי יש הרבה בלוקים כאלה. אפילו עשיתי את זה בקישוט לספרייה המיוחדת שלי. וזה. טוב. בוא נבנה ספרייה. רעיון מאוד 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 טוב. יש לי בבית ספרייה. טוב. אוקיי. נתחיל אותה. אני מדברת ספרייה קישוט. מפה. מה שיש לך כבר. לא, אני מתכוון ספרייה. איך תכין את זה? אני כבר התחלתי. זה די קל. בואו נעשה כזאת כאילו יש בה הרבה ספרים. כן, אנחנו חד משמעית צריכים עוד אור. יש לי חליפה שלמה מחושפת. יפה. חליפה שלמה מחושפת? זה הרבה. למה? זה הרבה. נו, זה די ברור, אנחנו מתקדמים בעולם הזה מלא זמן. אז כן, אם לא ראיתם את הפרקים הקודמים, כדאי להסתכל. עכשיו יש לי גם... נראה שבנינו אחלה ספרייה יש לנו כאן. אולי נלך לנדר ונבנה ספריית נדר. כן. הפורטלים פה באזור קצת הולכים רגע, הצלחתי. זה היה קשה. אז צריך עוד עצים כחולים. צריך עוד מהעצים הכחולים האלה שאתה מביא. אתה יכול להביא עוד מהם? כן, אחרי שאני אפטר מהאנדרמן. בוא נלך שתינו. בוא אליי. ותחוסה לי במוח. איזה אנדרמן חכם. מה רגע ראיתי? זה כבר אנדרמן חכם. בנו פה מעבר סודי בנדר. מאוד מצחיק.
וואו, זה אנדרמן חכם. וואו, העצים האלה זה לא כמו בעולם הרגיל, זה אחלה עצים. לא ידעתי כל כך מהר, אני יכול להכין עין אנדר. בוא תסתכל, אולי. המקום הזה כזה יפה. אולי בוא תסתכל מה השגתי חדש, מאנדרמן. השגת עין אנדר? לא, שיט, השתגרתי, יש לי לב אחד. חבל לך. אוף. השתגרתי מעל אבא. מה? כזה מגעיס. הנה, עם גרזן הם נחצבים טוב, חשבתי שלא. איך לא? כמו עצים רגילים. לא, אנדרמן. כל מכה עכשיו... רגע, איך הגעתי? באמת, אפילו המכה הכי פשוטה. כמעט הסתכלתי לחייננס. למרות שקודם עשיתי את זה. רציתי לחסל אותו. יש פה עוד אנדרמנים קצת קשוחים. שאני יכול להרוג. איך אתה יכול להרוג אותם אם הם קצת קשוחים לך? הם קצת קשוחים. לא. אנדרמן גנב אחד. אותו אני כן רוצה לרצוח. אחד. למי אתה קורא שם חרא? לאנדרמן הזה. או. סבבה. עכשיו איך אני חוזר הביתה? שיט, העולם נגדי, העולם נגדי, העולם נגדי. הבחורצ'יק נגדי. יש לי עוד עין אנדר. הופה! זה כאילו לחסל את החרות האלה. אוקיי. איפה שהם לא יהיו הם יחסלו אותי. מה זה היה? היי, נהיה לב זבות. לא, מה זה היה? מה זה היה? החור הזה פשוט נוצר, אתם יכולים לראות את זה בסטרימינג. אומייגאד. מה זה היה? מה זה לי על ידי אנדרמן? לא, צא לי מהחדר, צא לי מהחדר. צא לי מהחדר. אמרתי צא! אני רוצה! יופי, אז תצא. אוי, רגע, שכחתי מהבייס שרצינו בנדר. נו. יאללה. אני חוזר לנקום פה. אני מתחיל לבנות. על יד העין אנדר. מזל שלקחתי לעצמי קצת אורות למנורות. איזה מקום יפה יש כאן. אולי בוא נעשה פה בייס. אם אתה תעשה גשר עד אליו, אני ארשה. מקום כזה יפה. אתה לא יודע, יש פה עצים קצת. אבל... זה יפה. מה לעשות פה בייס חמוד? לחזל פה מלא אנדרמנים, להפסיק אין אנדר מהר כל כך. תראו. אבל עיני אנדר זה לא הבעיה שלנו, הבעיה שלנו היא בלייז רוד. נכון, מתחיל במיני אנדר. טוב? כן. נגמרו לי העצים. אני אאלתר קצת. האנדרמן הזה מטומטם בזה. סבבי. סיימתי לבינתיים. אז נתראה. כי אני הולך עם מסע ענק. כדי למצוא לעצמי את המקום. אבל אני לא יודע איך לחזור הביתה. בבקשה לא לכעוס עליי אנדרמנים. בבקשה אנדרמנים שלא תרצחו אותי, שלא תחשבו לעצמכם. לא משנה הם חושבים לעצמם. טוב, אני מחסל אנדרמן. למה שאתה בטוחה? שיותר טוב ממני במיינקראפט. בכללי. אנדרמנים אפילו אל תחשבו לעצמכם לעשות את זה. יש לי שני עיני אנדרמן. תראו את העץ המוזר הזה. גודל פשוט ליד הלבה. נכון זה אחלה מקום לעשות פה בייס?
ויש פה די שטוח. אזור יפה כזה, לא? כן, אזור נחמד. רגע, עוד מעט נשבר את זה חרצן. משהו השיג לי את הבלוקים. הם פשוט עלו למעלה. ואם ראיתם, לפני זה הבלוק פשוט נעלם לי בפנים. הנדר הזה זו תעלומה שלא נפתרה עדיין. וואלה, תראו, וזה ערבוב של שתי אזורים. טוב, נתראה בפרק הבא כדי לראות מה קרה בהמשך. או אולי קודם, עדיף שאני אמשיך ואחזור לעולם הרגיל לפני. הנה, הבסיס הולך להיות מושלם, שכחתי לגמרי. להרוס את זה ולהילחם נגדם? או שלא להילחם נגדם ולא להרוס את זה? את מה? לא, עזבו. אני לא ארוס את זה, זה סתם יהיה סרט אחרי זה. סרט רע. כאילו סרט שבו הרעים מנצחים. וזה יהיה סרט מאוד גרוע. ואז יהיה גם סוף של הסדרה, תכלס, שאני עושה פה. ונתראה אחרי הבסיס. ככה. יש לי עין אנדר שלישית. וואו. רביעית. יש לך הרבה זה אומר. העצים האלה של הנדר פה, מה זה יפים אני לספרייה? גם על האנדרמנים, בגלל אנדרמן אחד שחסר. וואו, אנדרמן... היה איזה אנדרמן שכמעט איפה פיקקס? היה כמו אנדרמן לבן. רצי במהירות האור מאחורי הגב, רצה לחסר. אבל זה לא הצליח לו. רגע, אנדרמן הזה זה הצליח לו. עוד רגע סיימתי יש לי משימה. סיימתי. אולי? יש לי משימה בשבילי. אם אתה תוכל לעזור לי, תודה. אני צריך גם את המנורות האלה וגם עצים. אני לא יכול, כי נגמר הפרק בפורטל. לא בפורטל, כי אני לא יכול לעצור. ביי ביי.